מורי ורבותיי, שלום וברכה. בעזרת השם, השבת נקרא פרשת ויחי, הפרשה האחרונה של ספר בראשית. ראשי על המקום אומר שפרשה זו פרשה סתומה. כולנו נראה בעזרת השם, יושבת, כשעושים את הגבהה, יהיה קשה לדעת איפה מתחילה הפרשה. למה? כי אין הפרש, בדרך כלל, כל פעם שאנחנו גומרים פרשה, יש הפרש של אותיות בין פרשה לפרשה. זה נקרא פרשה פתוחה, אבל פה בין סוף פרשת ויגש להתחלת פרשת ויחי, יש הפרש רק של אות אחת, וקשה מאוד באמת לדעת איפה, איפה מתחילה הפרשה, ולכן קוראים לזה פרשה סתומה. אז רש"י שואל אומר למה באמת פרשה זו הסתומה? אז הוא עונה, אומר כי משנפטר יעקב אבינו נסתתמו עיניהם של ישראל מכוח השעבוד. עם ישראל עכשיו הוא עומד להיכנס בשעבוד, כולנו מכירים, שעבוד מצרים, גלות מצרים. אז אומר מכיוון שנסתתמו עיניהם של ישראל, אז הפרשה היא סתומה, פירוש נהדר, אבל באמת מי שמסתכל בתורה יראה שהשעבוד לא התחיל כשנפטר יעקב אבינו, הרי כתוב שהשעבוד התחיל רק אחרי שכל השבטים נפטרו ואז השעבוד התחיל, אם כן באמת, מה הפירוש של רש"י? מה רוצה להגיד לנו ראשי בזה? משנפטר יעקב אבינו, נסתת תימו עינים של ישראל מכוח השעבוד, מצרת השעבוד, שהתחילו לשעבדם. חכמים מסבירים, נכון, נכון שהשעבוד התחיל רק אחרי שנקטרו כל השבטים, וזה היה עשרות שנים אחרי פטירתו של יעקב אבינו, אבל הבעיה, מהרגע שיעקב אבינו נפטר, התחיל בלבול גדול, גדול תוך עם ישראל. עד עכשיו עם ישראל היה להם מנהיג. השבטים הייתה להם דמות של אביהם יעקב אבינו. אז הכל הלך לפי שיטתו של יעקב אבינו. אפילו שבאמת הם היו חזקים, היו מכירים את הדרך של יעקב אבינו. אבל הבעיה, כשאין מנהיג, אז לא יכולים להצליח כמו בזמנו של המנהיג. ולכן אומרים את חיל השעבוד, שעם ישראל, כל אחד, אז התחיל, בסדר, היה שומר תורה מצוות, אבל היו הולכים לפי שיטתו, לפי דרכו. וזה באמת, זה גרם בלבול גדול, כאילו השעבוד כבר התחיל. באמת, נקודה זו היא אור לעינינו. בכל התחומים של החיים. לפני שנפתח נקודה זו, נלך להתחלת בריאת העולם, פרשת בראשית. שם כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את המאורות הגדולות. ואחר כך כתוב בתורה את המאור הגדול לממשלת ביום ואת המאור הקטן לממשלת הלילה. ראשי על המקום שואל, אמר, התחלה, אמרת את המאורות הגדולים, משמע ששניהם גדולים. למה בהמשך אומרים מאור גדול ומאור קטן? אלא הלבנה ראתה שהיא והשמש, העיירה שלהם שווה. אז הלכה לקדוש ברוך הוא, אמרה לו, אי אפשר לשני מלכים שימלכו בכתר אחד, זאת אומרת שנינו נהיה מאירים העולם באותה צורה. הקדוש ברוך הוא אמר לה מכיוון שאת דרשת, ביקשת את זה, אמרת שזה לא הגיוני ששניכם תילחם אותה אותה הארה, אז אל תמעטי את עצמך. השמש היא מאירה יותר מהירח. מזה מה אנחנו רואים רבותיי? הירח היא צדקה. שרק כשבאה לבקש מהקדוש ברוך הוא אמרה לו אי אפשר, זה נכון, זה בכל דבר בעולם. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, בסדר, אני לא אמרתי חס ושלום שהירח יימחק מהעולם, אלא תהיה השלמה ביניכם. השם היא ביום, הירח בלילה, הכוח של הירח בוודאי הוא יותר קטן משל השמש, אבל אנחנו נרגיש את ההבדל ביניהם. אפילו רש"י ממשיך, כתוב את הכוכבים, כדי להפיץ את דעתה, הוא שם לה עוד דברים שיעירו איתה את הכוכבים. ובאמת, נקודה זו, אנחנו חיים אותה כל הזמן. אם נסתכל בכמה תחומים בחיים, בואו נתחיל בחיי זוגיות. אדם ואישה, ודאי הקדוש ברוך הוא אמר, פירו ורבו, נפגשים, ועכשיו הם בונים בית. נכון שכל אחד יש לו תפקיד משלו, יש לו משרה משלו, אבל השאלה באיזה צורה אפשר שהכל יתנהל למישרין. אם הבעל והאישה יתחילו להגיד, כן, אני בעל הבית, הרי אני האיש, האישה אומרת אני האישה, אז כל אחד חושב שהוא המלך בבית, לא עלינו ולא עליכם, השם ישמור. הכל ילך לאיבוד, אפילו אם שניהם יש להם מחשבה טובה וכל אחד רוצה שהבית יתקדם, אבל אם הולכים בצורה שוב שאף אחד לא מוכן לוותר, לסגור עיניים על כמה דברים, לשמוע את הצד השני, לא עלינו, אי אפשר להתקדם, בעוונות. אנחנו נפגשים הרבה פעמים עם זוגות שיש להם בעיות. כשיש להם בעיות זה לא... אפשר ברוך בעזרת השם לתקן, אבל נתקלים הרבה פעמים בבעיה הכי קשה, שמרגישים שכל אחד רוצה שהוא ישתלט על הבית. אבל תבינו רגע, אתם התחתנתם ביחד, בשביל מה? להגיד שאני הבעל הבית? או להתמודד ביחד, להיעזר אחד לשני. הדברים שאתה יכול לתת יותר, תן, והשני מוכן לקבל. ובדברים שהשני הוא יותר, יש לו מה לתת יותר מהראשון, אז הוא ייתן והשני יקבל. שנלך, כמו שאומרים, בצוותא, נוכל להתקדם הלאה. בעוונות, כשהולכים בשיטה זו, כל אחד חושב, כן, אני הבעל הבית, אני המלך, ומה שאני החלטתי, זה מה שיהיה בבית, השם ישמור. זה בקלות גדולה, הכל יכול להתפרק ולהתפורר. ובאמת מרגישים את זה עוד יותר בעניין של חינוך של הילדים. הרבה פעמים רואים ילדים מבולבלים, לא יודעים מה לעשות, ובעיקר אם כבר הילדים רואים שיש לו עלינו בעיות בין ההורים, זה כבר מבלבל אותם, אבל בוא נאמר, הכל הולך בסדר, אין צעקות בבית, אבל בניהול החינוך של הילדים, האבא בא, בני ובתי תעשה כך וכך. האמא באה מהצד השני, מה פתאום, תמעט אתה מספר, לא נכון, ככה צריך להיות. אז פה מרגישים, הילדים לא יודעים, לאיזה כיוון ללכת. ודאי אבא שלהם מעריכים אותו, האמא מעריכים אותה, אבל מה נעשה? הילדים הם נמצאים באמצע והם מתחילים להתבלבל. השם ישמור, כשיש הרבה ראשים במקום זה לא הולך. מה זאת אומרת? שאחד צריך חס ושלום לדרוך על השני. לא! נסתכל על השמש והירח. מה אמר הקדוש ברוך הוא? אמר השמש ביום, הירח בלילה. נכון שהירח מאירה הרבה פחות מהשמש, אבל יש השלמה בין שניהם. בעוד השם מפצה, גם כן בחיים. לפעמים אדם צריך להיות, גם כן הרגשה טובה. אפילו אם הוא חכם, והוא יודע, כן, צריכים להישמע לדברים שמבין, אז הוא אומר, הפוך על הפוך, אני שמח, אתה עוזר לי, אנחנו יכולים בעזרת השם להתקדם ביחד. אבל לפעמים מרגישים כאילו, חס ושלום, יש נחיתות אצל אחד מהשניים. תלמד איך לפצות, או אל תבוא, אפילו שבאמת אתה המחליט, אתה נותן הרגשה בבית שהשני לא שווה כלום. חס ושלום. תן, תפרגן. כן, פששש. למה לא? אבל באמת, אני חושב, אנחנו יכולים לעשות איזה דבר, לתקן בצורה זו ובצורה אחרת. וגם, אם במקרה לא מסכימים לדעת השני, נשב ביחד ונחליט ביחד. שגם השני ירגיש שגם כן הוא החליט. אבל מה, הכל מסודר. כולנו מכירים את הסיפור של נביא עם רבי יהושע בן לוי. שהם הלכו, היו מסתובבים, הגיעו לאיזה קהילה. וראו שהיו בעיות ביניהם, הם לא כיבדו אותם כמו שצריך. איזה ברכה בירכו אותם אליון נביא? אמר להם, מי רצון שכולכם תהיו ראשים. אבל כשהלך לקהילה שנייה, היו אנשים מכובדים, כיבדו אותם, אמר להם, מי רצון, שיהיה לכם רק ראש אחד, רק אחד המחליט. ושם, לא הבין, אמר, אליון נביא, מה זה? איזה ברכה, אלה שלא היו בסדר איתנו, ברכת אותם שכולם יהיו ראשים. ואלה שיגמדו אותנו, אמרת רק אחד יהיה ראש, השנים לא. מה כוונתך אליהו הנביא? אמר לו, תבין, אמר לו, כשיהיו כולם ראשים, אשים ישמור, יהיו רק מחלוקות ביניהם. כל אחד רוצה להחליט, כל אחד רוצה שהוא ינהיג, הכל יתפורר. אבל הוא צריך שכשיש ראש, ואז יש מכל, ילך למישרים. זה מה שרש"י אומר לנו. אומר, משנפטר, יעקב אבינו. נסתמו <ש> עיניון של ישראל מצרת השעבוד, מה זאת אומרת? הראש, המנהיג הגדול של כלל ישראל לא נמצא. יכולים להיות כולנו כמו השבטים, מי כמו השבטים? צדיקים גדולים. אבל ברגע שאין מי שינהל את הכל, אין מי שישים סדר בינינו, אז פה הבעיה הכי גדולה, חס ושלום, היא נקרא כאילו השעבוד התחיל. השם יחזרנו על דבר כבוד שמו, שבאמת נצליח להבין דבר זה. זה לא כל כך קל להבין דבר כזה לפעמים, לוותר, או לתת לשני להחליט. ודאי יחליט כשהוא מבין בעניינים. זה קורה גם כן בבתי כנסיות, גם בעבודה. מתי יש בלבול? שכולם רוצים להחליט. לא, כשיש מנהיג, יש ראש, ויש לו גם ראש, גם כן, יש אה? לו ראש בעזרת השם, הכל יסתדר. שימו, יחזרנו על דבר כבוד שמו. שיהיה לנו שבת תורה ושבת שלום ומבורך אמן כן יהר הסוף